מותר למכור אוכלי אדם ואוכלי בהמה ולקח בהם אוכלי אדם, אבל אין מוכרין אוכלי בהמה לקח בהם אוכלי בהמה אחרת. וצריך לומר שאין מוכרין אוכלי אדם לקח בהם אוכלי בהמה. אם לקח בהם והחליף אוכלי אדם ואוכלי בהמה, הרי כאוכלי אדם שאין עושים מהם מלגמה לאדם. למדנו שהפירות של השביעית אסור להסתחר בהם השנה הזאת. אסור לעשות ספורה בפירות. יש לך שדה בארץ, אתה צריך להפקיר את השדה הזאת. כמו שהתורה מצווה, והשביעית תשמיתנה ונטשתה. כל היבול הפקר. אסור לעשות סחורה, אסור לאסוף את הפירות האלו, לשמור עליהם ולנהוג בעלות על השדה, וגם לסחור בהם ולמכור אותם אסור. ולא רק האיסור מצד המעשה, אלא השביעית תופסת את דמיה. מה הכוונה השביעית תופסת את דמיה? דמי השביעית פירושו, כשאדם מכר איזה דבר, אז הכסף שהוא קיבל בעבורו, מחר הפירות של שביעית, הכסף שהוא קיבל בעבור זה, כסף קדוש בקדושת שביעית. זה לא מצוי בתורה הרבה, ההלכה הזאת. למשל, תן לך דוגמה. יש בתורה דברים שאסורים בהנאה, כגון העולה אסורה בהנאה. הלך אחד, פירות של עולה היה לו, אסורים בהנאה. לא שמע לנו, מחר אותם את הפירות האלה. קיבל כסף בעבור הפירות האלה. מה הדין של הכסף הזה? הכסף הזה מותר לו בהנאה או אסור לו בהנאה? כסף מותר. הפירות של העולה היו אסורים, אבל הכסף עצמו לא תפס את הדמים. האיסור הנאה לא עובר על הממון. זה נקרא חילופי חליפים. הכסף הזה, החליפין הזה, שהחליף בעבור העולה, העולה אסור ממנה ליהנות, אבל מה שמחר וקיבל הממון שקיבל בעבור העולה, אם הלך וקידש בזה אישה למשל, היא מקודשת. חמץ אסור בהנאה, נכון? הלך אחד בפסח, לא שומע לנו. מכר חמץ בפסח, קיבל כסף. מה הדין של הכסף הזה? הוא חזר בתשובה עכשיו, שואל, כבוד הרב, עשה טעות, חטא, עבד, פשע, מכר חמץ. עכשיו הכסף בידו. מותר לי הכסף הזה, אני צריך לשרוף אותו. קיבל 10,000 דולר על העסקה. יכול ליהנות מהכסף הזה? או חייב לשרוף אותו, מה הדין? יכול ליהנות מהכסף הזה. החמץ שמחר זה היה אסור בהנאה. הוא עבר איסור, עבר עבירה. לעשות תשובה, לקבל את מה שמגיע לו. אבל הכסף לא נאסר בהנאה. בשר בחלב. בשל בשר בחלב, בשר בהמה טהורה עם חלב בהמה טהורה, שנתבשלו בכלי ראשון, נאסרו בהנאה, נכון? לא תבשל גידי בחלב אמו, שלוש פעמים נאמר בתורה, אחד איסור אכילה, אחד איסור בישול, אחד איסור הנאה. אסור, אסור למכור. אחד היה לו טעות כזאת בבית, הוא לא ידע שאסור למכור. הלך אצל השכן שלו, גוי, הוא בישל, תבשיל ככה, משובח, ואומר לו, תשמע, בישלתי כך וכך, אתה יודע כמה יש פה? בשר, גולש וזה וזה, זה 200 דולר פה האוכל הזה, תן לי 100 דולר, יהיה לך ארוחת ערב. נתן לו 100 דולר, יוצא שהוא מכר לו בשר בחלב. מה הדין של הכסף? 100 דולר שהוא קיבל, מותר בהנאה או אסור בהנאה? המעשה שהוא עשה זה אסור. אבל פה כבר בדיעבד השאלה, כן? אחר שכבר מכר, הוא לא שואל אותי לפני המכירה, הוא שואל אותי לפני המכירה, ועדיין אומר, אסור לך למכור, חס ושלום. אתה עובר על דין התורה אם אתה מוכר, זה לא תעשה מן התורה. אבל הוא לא שואל לפני המכירה, הוא שאל אחרי המכירה. מה הדין הממון שהוא קיבל? האם זה מותר או אסור? בדיעבד, אחרי שכבר זה קרה, הכסף בידו כעת, הכסף מותר בהנאה. אבל זה לגוי רב. אפילו לגוי אסור לך למכור. אז מה כל אלה שיש להם את החנויות של היהודים שמוכרים בחוץ דלי ומוכרים להם נקניקים בשר? מי אמר שמותר להם? אז אני שואל אותך, מה קורה עם כל העסקים האלה? זה עסק אבל. אפילו שזה עסק. אסור להסתחר בדברים אסורים. דברים שאסורים מן התורה, מוכר להם בשר חזיר, אסור למכור להם בשר חזיר. אסור לפתוח מסעדה לא כשרה. כמה שהיה להם פה דלי? טוב, לא ידעו. לא כולם יעמדו את כל התורה כולה. אז צריך ללמד אותם. אז לכן, הראייה זה לא מה שעושים בשוק. הראייה זה מה עומדים. עכשיו תלך לשוק, תגיד להם מה לעשות. כן? לכן, אתה צריך ללמד אותם אם זה חבר שלך. זה לא יכול להגיד לו, שמע, ידיד שלך. מה אתה צריך להגיד לו? אתה אומר לו, שמע, אסור להסתחר בדברים האסורים. בוא נלך לרב, יש צורה לסדר לפעמים, לפעמים אין צורה לסדר. אם זה דברים דרבנן, מותר להסתחר בהם. אם זה דברים דאורייתא, אסור להסתחר בהם.
ואם הוא שף שמבשל במסעדה ומבשל, אומרים לו תבשל לנו בשר עם חלב, עובר עלות עשה מן התורה שלא תבשל, גם נהנה אם הוא מוכר, אם הוא בעלים מוכר, הוא נהנה, עובר על איסור, איסורי תורה בזה, זה לא פשוט הדבר הזה, בבשר בחלב זה חמור יותר משאר איסורים. שאר איסורים שאסור להסתחר בהם זה איסור דרבנן, דעתו בפוסקים. בשר בחלב זה לכל העמה מן התורה. אז אם אומרים לו בוא תבשל או בוא תמכור בשר בחלב, זה איסור תורה, ודאי שאסור למכור. אז השאלה כאן לא על המעשה, המעשה אסור. השאלה זה שלא ידע, והלך ועשה ועשה עסק הזה. ויש לו עכשיו מיליון דולר בבנק, ועכשיו אתה מלמד אותו. אתה אומר לו, אבני, מה שאתה עושה אסור. הוא בא לרב, לומד, רואה, מסתכל, הכל, צודק, אסור. מה לעשות? סוגר את העסק. עכשיו, מה לעשות עם המיליון שבבנק? כבר מכר והרוויח ויש לו כסף. האם הממון הזה מותר לו בהנאה או אסור לו בהנאה? הממון מותר בהנאה. יש דברים בתורה מעטים מאוד שתופסים את הדמים. וזה, למשל, עבודה זרה. עבודה זרה תופסת דמי ה... מה זה עבודה זרה תופסת דמי? אני אתן לך דוגמה. יש אחד ב-47, עוסק בזהב. בא אצלו איזה סוחר, אומר לו, תראה, יש פה בודה מזהב, יהלומים, ככה. שווה הרבה כסף, מוכר לך את זה חצי מחיר. טוב, חצי מחיר שווה לו. קנה את זה. עבר איסור. אסור לקנות עבודה זרה. אסור שיהיה לנו עבודה זרה, אסור לייצר עבודה זרה, אסור לסחור בעבודה זרה. אסור אצלו. אבל הוא לא יודע. הוא לא שמע, הוא לא למד. הלך וקנה את העבודה זרה. שואל אותי עכשיו, מותר למכור את זה? כבר קניתי, מותר למכור? אין לך יותר למכור. זה העבודה זרה הזאת אסור בנה. אומר, אבל שילמתי על הדבר הזה, על הפסלון הזה, על האלילים האלה, שילמתי על זה 50,000 דולר. מה אני אעשה בזה? 50,000 דולר, מה אני אעשה? אני אומר לו, אדוני, לצערי הרב, אני חייב להגיד לך, 50,000 דולר זה כמו שלקחת אותם ושרפת אותם באש. זה אסור, זה עבודה זרה. לא ידבק בידך מאומה מן החרב. אסור לך ליהנות מזה. טוב, הוא לא שמע. או שלא שאל, הלך מחר את זה, קיבל 100,000, קיבל 100,000, שואל אותי עכשיו, תגיד, מכרתי כבר, מה הדין של 100,000 האלה שקיבלתי? מותר או אסור הכסף הזה בהנאה? התשובה היא, עבודה זרה תופסת דמיה, הכסף אסור בהנאה. לא דומה לבשר בחלב, לא דומה לאיסור עולה שלמדנו קודם, מותרים בהנאה בדיעבד, אחרי שמחר, אסורים בהנאה, אבל אחר שמחר הכסף לא נעזר, הדמים לא נתפסים באיסור. העבודה זרה תופסת את דמיה. עכשיו תשמע, רגע, חכה, לא סיימתי. זה לא שאל אותנו, הלך קנה בית בכסף הזה. מה הדין הבית הזה? גם כן אסור בהנאה. מחר את הבית קנה יחתה, גם היחתה אסורה בהנאה. עד עולם, הכסף הזה שבא מעבודה זרה, תופס את דמיו לעולם ועד. לא ידבק בידיך מאומה מן החרב. יש צורה, אם זה עבודה זרה של גוי, אז אפשר לבטל את העבודה זרה. אם הוא לא קנה את העבודה זרה, שבא הגוי למכור לו את הבודה, אומר לו, תשבור את זה לפני שאתה מוכר לי. הגוי שבר את זה, כיוון שהגוי שבר את העבודה זרה, ביטל אותה. עכשיו הוא קונה זהב שבור, הלו ממילא קונים את זה כזהב שבור, הוא קנה את זה זהב שבור, מותר. אבל אם הוא קנה את זה שלם, קנה את זה שלם וזה עבודה זרה בידו, עבודה זרה שלו, של ישראל, אין לה בטלה עולמית. כל עוד שהיא ביד הגוי, הגוי יכול לבטל אותה. אבל ברגע שהיא עברה לידי ישראל, אז ישראל הפך להיות בעלים שלה, לא יכול לבטל. עבודה זרה של ישראל אין לה בטלה. לכן תהיה חכם, תגיד לגוי, שבור את הפסל שלך, הוא שובר, ואז מותר לך לקנות, אתה קונה זהב שבור, זה כבר עבודה זרה של בטלה, ומותר. מצלב, מצלב עצמו שעושים בעצם שרשראות, זה לא עצמו עבודה זרה. אז זה הגוי לא משתחווה לו בצלב הזה, שבשרשרת. הוא לא עובד את זה, הוא לא מזבח ולא מקטר לזה. זה רק תכשיט, זה סמל של עבודה זרה, אבל לא עבודה זרה עצמה. ולכן, לכתחילה לא ראו שיהודי התעסק בדברים האלה, אבל אם קרה מקרה בדיעבד שהיה צריך לזה, כלומר, אחד היה חייב לו כסף. לא שירים לו, גבה ממנו את התכשיטים האלה, ביניהם היה כאלה צלבים שעושים בשרשראות וכיוצא בזה, מותר לו למכור את זה כדי להוציא את הכסף שלו. למה? יש הבדל גדול בין עבודה זרה לבין תמונה של. זה זכר לדבר, זה רק ציור שלה, זה סימן שלהם, אבל זה לא ממש עבודה זרה שעובדים אותה ממש, את זה, את זה עצמו לא עובדים. הפסל עובדים אותו, הוא עצמו עבודה זרה, זה עבודה תופס לעולם. תמונה לא עובדים אותה, לכן לא עשו. אז לכן, בדיעבד, מדברים פה, לא אדם יעשה דברים, ולך תחילה, אתה תעסק עם זה, לא ראוי שיהודי תעסק עם הדברים האלה, יש בזה תומעה בדברים האלה.
לא ראוי שאדם מתעסק, לא טוב שאדם מסתכל אפילו בצלם של עבודה זרה. אפילו תמונה שמזכירה את העבודה זרה, לא טוב להסתכל על זה. אבל לא אסור בהנאה בדיעבד. לכן, אם קרה לו מקרה כזה והוא צריך למכור כדי להוציא את כספו, זה מותר. אבל מעבודה זרה עצמה, שעבדו אותה, זה אסור, זה אסור בהנאה ותופס את הדמים. יש עוד דבר כזה שתופס את דמיו, זה השביעית. עבודה זרה ושביעית זה האיסורים היחידים בתורה, חוץ מהקדשים, שזה העניין של פדיון. אמרתי, יש כמה מפני שכללתי הקדשים בזה. אבל תופס את דמיה כפשוטו, זה עבודה זרה והשביעית. שביעית תופס את דמיה, מה פירוש? שביעית תופס את דמיה. יש לך פירות של שביעית. אסור לך לסחור בהם. הלך אחד וסחר בהם. מה הדין של הכסף שהוא קיבל בעבור הפירות? גם הכסף הזה קדוש כמו הפירות. מה הדין של הפירות? הפירות הם קדושים מקדושת שביעית. לעניין מה? לעניין שצריך, אסור להוציא אותם לחוץ לארץ, לדוגמה. פירות שביעית, הנה ההלכה הבאה ברמב״ם, בהלכה י"ג כותב, פירות שביעית, אין מוציאים אותם מארץ לחוץ לארץ, ואפילו לסוריה. ואין מאכילים אותם לגוי, ולא לסחיר. ואם היה סחיר שבת, או סחיר שנה, או סחיר חודש, או שקצת מזונותיו עליו, הרי כאן שביתו מאכילים אותו. מאכילים את הארצי הפירות שלו. כלומר, אסור להאכיל לגוי, ואסור להוציא את הפירות האלה לחוץ לארץ. טוב, אז הוא קנה עכשיו, הוא מכר את הפירות האלה, קיבל ממון בידו. יש לו עכשיו $1,000 שקיבל מהפירות. כמו שאת הפירות היה אסור להוציא לחוץ לארץ, גם את $1,000 האלה אסור להוציא לחוץ לארץ. כמו שאת הפירות האלה אסור להאכיל לגוי, את השכר הזה, את האלף האלה לא יכול לתת לגוי. מה צריך לעשות מזה? לקנה בזה אוכל. ואז האוכל נהיה קדוש בקדושת שביעית. תופס את דמיו. הקדושה עוברת מהכסף לאוכל. ותאכל את האוכל הזה בקדושת שביעית. דהיינו, כמו שפירות שביעית אסור להפסיד אותם, גם את האוכל הזה אסור להפסיד. כמו שפירות שביעית יש להם עונת הביעור, שגבול שם תבא לעבור. מותר לאכול את הפירות של השביעית, אבל עד גבול מסוים. זה נקרא עונת הביעור. עד שקלה לחיה מן השדה, אז קלה לי גם תחמין הבית. אז הגיע עונת הביעור, אף על פי שעכשיו זה לא הפירות. כעת יש לו בשר, יש לו דברים אחרים שהוא קנה. אבל כיוון שהגיע עונת הביעור של הפירות הראשונים, שאותם הוא מכר, ובממון ההוא קנה את האוכל הזה, הדין של האוכל הזה, כדין הממון ההוא, כדין הפירות ההם, וכמו שהפירות ההם היו עכשיו צריכים להתבער, אז גם האוכל הזה צריך לבער אותו. אז אם כן, זה הפירוש שביעית, תופס את דמיה. אבל מותר, התירו לאדם למכור קצת פירות שביעית, לא בדרך של סחורה, אלא כדי שיהיה לו אפשרות לקנות אוכל אחר. בפרט בזמנם, היו עושים הרבה סחר של חליבים. זה לא סחורה בסחורה. הוא צריך ביצים, יש לו תפוחים. לוקח קצת תפוחים, נותן למשק של הביצים, מקבל כמה ביצים. רוצה, כן? עושה חליפים כאלה. זה התירו לעשות עם פירוש השביעית, מעט, לא בדרך של מסחר, אלא לצורכי ביתו, לצורך אכילתו. הוא צריך לאכול, יש לו פרדס. אז הוא הולך לפרדס שלו, אסור לו לקחת כמויות. לוקח רק מה שצריך. הוא אומר, לשכן שלי יש לו משק של תרנגולים, אני לוקח קצת מהתפוזים האלה. הוא אומר, תשמע, תן לך בעבור התפוזים, בעבור הביצים, תיתן לי, יכול להסתחר איתו. או ישלם לו ממון ויקנה בממון הזה אוכל. מעט למכור כדי לאכול מותר, זה נקרא צורך אכילה, זה לא נקרא סחורה. סחורה שעושה דרך מסחר, להרוויח, להתגדל, אבל כשעושה לאכילתו, התירו לו למכור וגם צריך למכור בשינוי. לא שוקל ועושה כדרך כל השנים כולה, עושה בשינוי, מוכר לו בחבילה, מוכר לו בשומה, בערכה, לא בדיוק. באופנים האלה התירו לו למכור. אז כאן, כשהוא מוכר בצורה הזאת, מה שהוא קנה בדמים, בכסף, של הפירות הללו, חל על זה קדושת שביעית. לכן, זה מה שההלכה הזאת אומרת, כך כותב הרמב״ם. מותר למכור אוכלי אדם ואוכלי בהמה, ייקח בהם אוכלי אדם. כמו שלמדנו בתחילת הפרק הזה, ששביעית זה לא רק במאכל האדם. דין השביעית זה גם מאכל הבהמה. מה שנועד למאכל הבהמה. שעורים למשל שמאכילים לחמורים. מאכל בהמה. זה גדל השנה, זה קדושת שביעית. מה שיש רב דיני שביעית, וגם במאכל הבהמה יש דיני שביעית. הראוי לאדם, לאדם. הראוי לבהמה, לבהמה. כעת, הוא רוצה לקחת מהמאכלי הבהמה האלה, להחליף את זה, לקבל בעבור זה מאכל אחר. אם הוא עושה את זה לצורך אכילתו, מותר. אם הוא עושה את זה לצורך מסחר, אסור. וכן, אם הוא עושה את זה לצורך אכילת הבהמה,
גם כן אסור. אל תעשה לבהמה חליפין. שצורככה התירה לך התורה, לכם לכל צורככם, אבל לבהמה לא תעשה חליפין, ולכן אין מוכרים אוכלי בהמה, לקח בהם אוכלי בהמה אחרת. וצריך לומר שלא מוכרים אוכלי אדם כדי לקנות אוכלי בהמה. אבל למכור אוכלי בהמה כדי לקנות אוכלי אדם, זה מותר, צריך האדם עושה. מעט כדי שיהיה לו מה לאכול. וכן למכור אוכל של אדם כדי לקנות אוכל של אדם אחר, מותר. כן, נמצאנו למדים, השביעית, הדינים שלה מרובים מאוד. הרבה פרטים מסתעפים מתוך ההלכות האלה של השביעית. אשריכם שאתם פה, בניו יורק, בחוץ לארץ, ולומדים הלכות שביעית. זה לא, לא כל אחד זוכה לזה. אפילו בארץ לא כולם זוכים ללמוד הלכות שביעית. ברוך השם שאתם זוכים, וכעת כל אחד שהולך לארץ יודע את ההלכה, יודע את הדברים שצריכים להיזהר בהם, שאסור לתת דמי שביעית לעם הארץ. אתה הולך לחנות ירקן, שאין לו חנות ירקות, אין לו כשרות שם, אז הוא יש לו שם פירות של שביעית. אסור לך לקנות ממנו. למה? כמו שלמדנו עכשיו. השביעית תופס את דמיה, נכון? אתה נותן לו כסף לירקן הזה, כסף הזה שנתת לו, גם הוא קדוש בקדושת שביעית. וכי הוא יודע את זה, עם הארץ הזה? הוא יודע שהכסף שנתת לו קדוש בקדושת שביעית? הוא לא יודע. הוא עושה מסחר, זה בעיה אחת. הכסף הזה שהוא קיבל, ילך להשתמש בו לדברים אחרים שהם כנגד ההלכה, הוא יעבור פעם שנייה לדין. אז לכן, הם מוסרים דמי שביעית לעם הארץ. אתה לא יכול לקנות ממנו פירות וירקות. ירקות, יש בעיה יותר גדולה. משום שבירקות, כמו שלמדנו בשיעורים קודמים, יש בנוסף לייצור, לקדושת השביעית, יש גם כן דין הספיחים. ירקות שגדלו בקרקע של ישראל, בארץ ישראל, של עולי בבל, אז זה עשו ביסוד ספיחים. ירקות, עגבניות, כאלה, שועית, קטניות, תבואה, חיטים, כל הדברים האלה. יש בזה יסוד ספיחים. מה זה יסוד ספיחים? יסוד ספיחים זה אסור גם באכילה. זה יותר חמור. הירקות יותר חמור מהפירות. הפירות מותר לך באכילה, אבל הירקות אסורים באכילה. יש עצה טובה, אמרתי את העצה הזאת פעם אחת, אני אחזור עליה שוב. אדם שנוסע לארץ, עכשיו תקופה של החופש, הרבה אנשים נוסעים. אתה נוסע לארץ, אתה נמצא באיזו שכונה, במקום, באזור שלך, אין כשרות שם. פירות וירקות נמכרים בלי כשרות. מה אתה עושה? אתה מכיר אותו, את בעל החנות, זוכר את אבא, אמא, אתם מכירים את השכונה? אתה אומר לו, תשמע חביבי. אני אדם דתי, תתחשב לי. אני לא יכול לקנות פירות באופן רגיל. אתה בא אצלו, קח 100 שקל היום, קח 200 שקל. אני אבוא מחר, אני אקח קצת פירות לפי הכסף. טוב, אתה בא למחרת, בלי משקל, בלי שומה. אומר לו ככה, בערך תגיד לי, לקח החבילה הזאת, והחבילה הזאת, או מלא שק אחד, אומר לו זה, כמה יש פה? בערך. חסר, תן לו. תן לו אפילו יותר. העיקר שלא יקרה שאתה סוחר בפירות שביעית. זה שאתה לא שילמת כנגד הפירות, אלא נתת לו מתנה ביום אתמול. והיום אתה בא ולוקח את הפירות האלה, זה בסדר. לא סחרת בפירות, גם לא נתת לו דמי שביעית. זה מותר בפירות לעשות. בפירות יש פתרון. בירקות גם זה אי אפשר לעשות. כי הירקות אסורים באכילה. זה לא עוזר שאני אתן לו כסף, יבוא מהר, כל הדברים האלה. אבל בפירות אסור לי להסתחר, ואסור לי לתת לו דמי שביעית. בסדר, לא אתן לו דמי שביעית. מה אני אעשה? קח מתנה. מחר אני בא, לוקח את הפירות, תשמע, אתה זוכר אתמול נתתי לך, תן לי כמה דברים שאני צריך פה, פחות או יותר שיהיה בערך, לא בדיוק. תיקח קצת פחות שירוויח, שיהיה מבסוט, העיקר שאתה לא תיתן דמי שביעית לעם הארץ. אבל זה במסעדות. מסעדות צריכים כשרות. אם המסעדה הזאת אין לה כשרות, אל תאכל. בפרט השנה הזאת, אני לא יכול לקנות פירות של שביעית. שם הכל בדרך של היתר עושים, של יבול נוכרי לוקחים. הכל דרך, יש יבול נוכרי, אין בו קדושת שביעית. או ירקות, עושים יבול נוכרי. יבול נוכרי, אין בזה קדושת שביעית. אבל לסחור בדברים האלה צריכים להיזהר שלא סוחרים בפירות שביעית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.